שלום לכולם, אנחנו בעוד סרטון לזמן מלחמה, והפעם סרטון שמתרחש בראש חודש ניסן. אני מצלמת את זה היום, ראש א' ניסן, ראש חודש ניסן. שחודש ניסן מוגדר בתורה, ראש וראשון לחודשים יהיה לכם. זה החודש הראשון, על פי הספירה בתורה, בעצם זה ראש השנה המקראי. ומה שראש השנה המקראי, חודש פסח, מזמין אותנו לראות ולהתייחס אליו, זה לנושא ההתחדשות. אם אני אתייחס לטקסטים של ימימה, היא אומרת לנו על פסח, שבפסח יש את הכוח המתחדש, כמו עונה מחדשת כוח. ימימה הייתה מאוד מחוברת לטבע ולכוחו של הטבע, וכולנו שמסתכלים החוצה רואים את ההתפרצות, את ההתחדשות של הטבע, ששום מלחמה ושום נשיא ושום ראש ממשלה לא יכול לשנות. יש כוח של התחדשות בעונה הזאת, והתחדשות משמעותה על פי ימימה התחזקות. ואנחנו רוצות ללמוד איך אנחנו מתחדשות ומתחזקות בעונה הזאת, ממש כמו הטבע. אז הזמנה שלנו היא הסתכלות כלפי ההתחדשות הפנימית. איך אני מסתכלת אחרת על הדברים. יש לי הבנה חדשה שמראה לי על משהו שקורה, שאני אוכל לראות אותו עכשיו בצורה אחרת, לא בצורה ההרגלית. אז יש פה ממש הזמנה לבדיקה פנימית, איפה יש לי התחדשות בהסתכלות. וההסתכלות הזאת יכולה לעזור לי באמת לשמוח. סוג של פריחה של אביב. אז אנחנו מתחדשים בהבנה, מתחזקים דרך ההבנה, מתחזקות דרך ההבנה, ופורחות ושמחות בעזרת ההבנה המחדשת את זה. אני מקריאה רגע את הטקסט שלה. אתן נמצאות כבר באביב. את קולטת את המתרחש. נושמת את הריחות של האביב, נשימה מרחבית יותר, נחה יותר, נושמת יותר, משתייכת יותר, קרובה יותר. ההסתכלות היא שונה, ואז הקליטה היא שונה. התקרבות מביאה התקרבות, פתיחות קוראת לפתיחות, וסגירות מביאה סגירות. אז בימים אלה של מלחמה והזקות ושינויים והתרחשויות סוערות מאוד בחוץ, אנחנו רוצות למצוא את האביב הפנימי שלנו, את ההשתייכות שלנו, למה אנחנו יכולות להתקרב, איך אנחנו יכולות לשנות את ההסתכלות, ואיך אנחנו יכולות להביא לעצמנו את הפתיחות, את השמחה, את החירות. שיהיה לנו סוף שבוע טוב ושקט ושבת טובה.